ברוך הבא, ברוך הבא. זה נקרא חדר הגרגשי. יש לך כאן הכל בשיש יבוסי, זו מיטה הפריון שעשה לו המלך שלמה, וכאן נמצא העבית שלך, אם תצטרך. זה הכלי. שיהיה לך לילה טוב, תודה שבחרת בנו בפונדק ישעיהו. אני אשלם לך אחרי זה. שמחה רבה. אם אתה צריך משהו, רק תצעק, תעד. לא, אני עייף, אני הולך. תעתי! תעתי! חנוך! כן אדוני, אפשר לעזור לו משהו? קרה משהו? נשבר, עבית. מה? עבית נשבר. אני רואה... לא נעים. לא קרה שום דבר. הכל בסדר, אנחנו נדבר. כן? אתה תצטרך פשוט לשלם את הנזק שנעשה, והכל יסתדר. זה בסדר גם. לא לשלם. אני צריך לשלם את זה? אני ישנתי. ישנת בחדר הזה, וזה היה לידך. אבל אני, זה היה בשינה, זה לא... אדוני היקר, גם אם קורה משהו שלא בשליטתך, אתה אחראי, אין לך ברירה. מה, אדם מועד לעולם? אדם מועד לעולם, בדיוק. אתה תפרוס את זה לתשלומים, זה יהיה בסדר. איזה תשלומים? תשלום אחד אני לא יכול לשלם. זה לא יקר, זה עולה 5,000 סוס. אבל אני אסוס. בהצלחה. אדם מועד לעולם. בין שוגג, בין מזיד. בין ער, בין ישן. סימת עין חברו ושיבר את הכלים, משלם נזק שלם. תסתכל במשנה ותגיד לי איזה משפט דין אתה רואה במשנה. משלם נזק שלם. מצוין. גם המשפט הראשון במשנה הוא דין. אדם מועד לעולם. ומה המקרים? בן שוגג, בן מזיד, בן ער ובן ישן. יופי. והמקרה האחרון? שימה את עין חברו ושובר את הכלים. אדם מועד לעולם. בן שוגג, בן מזיד, בן ער, בן ישן. שימה את עין חברו ושיבר את הכלים, משלם נזק שלם. אני מבין למה אם אדם מזיק בשוגג עליו לשלם, כי הוא בן אדם והוא יכול להיזהר. אבל למה אם הוא מזיק תוך כדי שינה, הוא צריך לשלם על הנזק? הרי הוא לא יודע מה הוא עושה כשהוא ישן. זו ממש שאלה טובה. הגמרא מסבירה שלפני שהאדם הולך לישון, הוא חייב לבדוק את השטח. לדוגמה, הוא הולך לישון ליד איזשהו כלי יקר, ואז במהלך השינה הוא יכול להזיז את היד או הרגל, והכלי יישבר. רגע, אז אם כשהוא הולך לישון לא היה לידו כלום, ותוך כדי שהוא ישן, מישהו שם לידו דברים, והוא שבר אותם, הוא פטור? נכון מאוד. מה המקרה הנוסף במשנה? סימן את עין חברו ושיבר את הכלים. מה הכוונה של המילה סימן? סימת אין חברו, הכוונה היא שהוא גרם לחברו להיות עיוור. אז מה המקרה? המזיק גרם חבלה לאדם ואותו זמן גם שבר לו את הכלים? לא בדיוק. פה אתה זוכר שלמדנו שלפעמים האות וו במשנה באה ומחליפה את המילה או? גם פה זה כך. סימת אין חברו או שיבר את הכלים. ומה הדין? שלם נזק שלם. אבל למה בכלל היה צריך את המקרה הזה? זה ברור, לפי מה שכתוב בהתחלת המשנה. שאלה נכונה. הגמרא מסבירה שבמקרה שלנו אדם גרם לעיוורון של חברו בשוגג. אז המשנה מלמדת אותנו שאם אדם חובל בחברו בשוגג, הוא משלם כמו מי ששובר כלי, שמשלם רק את תשלומי הנזק, ולא את שאר התשלומים של החבלה. צער, ריפוי, שבט ובושת. תשלומים שעליהם נלמד בפרק ח'. אדם מועד לעולם.
זהו כלל חשוב שעלינו לזכור. בשונה מבעל חיים, שראינו במשניות הקודמות, שלא כל התנהגות מזיקה מחייבת בתשלומים מלאים, האדם מועד לעולם. וגם מעשה שלכאורה נראה שלא בכוונה, האדם מתחייב עליו נזק שלם. גם כאשר האדם הולך לישון, עליו להרחיק חפצים שעלולים להינזק ממנו תוך כדי שינה. עוד למדנו שכאשר אדם מזיק לחברו, יש להבחין בנזק שנעשה בכוונה, שאז משלמים עליו חמישה תשלומים שונים, נזק, צער, ריפוי, שבט ובושת, שעליהם נלמד בפירוט בהמשך הקיץ, לבין נזק שנעשה בשוגג, שגם בו משלמים, כמו שראינו, אדם מועד לעולם, אבל עליו משלמים רק תשלומי נזק. נלמד מכך להיזהר זהירות יתרה שלא לפגוע ברכושו של החבר. קל וחומר שלא לפגוע בגופו של החבר. כפל כפליים שלא לפגוע בנפשו של החבר.